נמשיך קצת במה שדיברנו שבוע שעבר, רק נזכיר בקצרה, בחז"ל אומרים שבמצרים היה הרבה עבודה זרה. למעשה שני מקומות בעולם היו השורשים של העבודה זרה בעולם. אחד זה בבל ואחד זה מצרים. ובדרך כלל שאנחנו לומדים, קוראים על עבודה זרה, אז אנחנו חושבים שזה שיגעון, שטות. אבל באמת זה בגלל שברוך השם אנחנו לא יודעים מה זה עבודה זרה. לכן אנחנו חושבים שזה שיגעון, שטות. בשורש בוודאי שבסופו של דבר זה באמת שיגעון, אבל עד שמגיעים לזה, זה לא דבר פשוט, כי זה ידיעה של חוכמות מאוד מאוד גבוהות שתלויות בשתי בחינות. שבוע שעבר הזכרנו בחינה אחת, שזה עניין של הזמן, עניין של מהלך כל הכוכבים והמזלות. יש כוחות רוחניים שמושפעים על ידי זה. ובעולם הייתה את החוכמה הזאת. העולם ידע מהחוכמה הזאת, וכל מי שידע את החוכמה הזאת היה יכול לנצל את זה לשלטון, לעוצמה. ממילא, מכיוון שגם כיוונו לתאוות, אז היו שולטים ומגבירים ומעצימים את עניין של התאוות של העולם הזה. כל זה היה מבחינת החוכמה של הידיעה של הכוכבים והמזלות. בתיקוני הזוהר, בתיקון סמך וב, כתוב שהיה לילה אחד בשנה, שהם, מי שידע את הלילה הזה ואת החוכמה של הלילה הזה, היה שולט על כל העולם עד השנה הבאה באותו לילה. הזוהר לא כותב את התאריך של הלילה הזה, כי חז"ל, וגם אחר כך הצדיקים הגדולים העלימו את הדברים האלה, כדי שלא ינצלו את זה לרעה. אז כתוב בתיקוני הזוהר שהיה לילה אחד, שהיו מקטירים עשבים מסוימים, והיו שמות שהם היו יודעים, והיו מסתובבים במעגל, ומי שידע לעשות את הפטנט הזה, היה שולט על כל העולם עד השנה הבאה. אבל בזוהר לא כתוב יותר פרטים. הבני שכר כותב שהלילה הזה זה היה ליל ט"ו בניסן, בחצות לילה של ליל ט"ו בניסן, והמצרים והחרטומים ידעו את הסוד הזה. הפרעה והחרטומים ידעו את הסוד הזה, לכן הם שלטו בעולם, מכוח הלילה הזה. זה, הידיעה הזאת, זה למעשה הידיעה שהיה להם, שכתוב שהם עבדו את מזל טלה. מה זה עבדו את מזל טלה? יש קבוצת כוכבים שנקראת מזל טלה. אז מה זאת אומרת? מה יש לעבוד את מזל טלה? הם ידעו את הסודות הרוחניים שמסתתרים מאחורי הסדר של ההשפעה שיש בזמן מזל טלה, ואיך לנצל את זה. על פי זה גם יובן, על היסוד הזה יובן גם דבר שהוא תמוע. כתוב שמשה רבנו, פעם אחרונה שהיה אצל פרעה לפני יציאת מצרים, זה היה בראש חודש ניסן. ובראש חודש ניסן, אז פרעה אמר למשה, אם עוד פעם אחת תראה את פניי, אני ארוג אותך. ולכאורה זה מאוד לא מובן. מה, אתה לא רואה שמשה מרים את היד והופך את כל ארץ מצרים? איך אתה יכול להגיד לו כזה דבר? הרי רק לפני שבועיים ישבתם בשישה ימים בחושך ולא יכולתם, לא יכולתם לעשות שום דבר. אבל הסיבה, אומר הבני שכר, מכיוון שפרעה, כל הסמיכות דעת שלו הייתה על הלילה הזה. הוא אמר, משה חכה ללילה הזה. למעשה פרעה סבר שמשה כמוהו יודע להשתמש בכוחות הרוחניים. כמו שדיברנו על זה שבוע שעבר. מה הוא לא מוכן להודות? מה הוא מכחיש פרעה? שיש מלך על כל המערכת הזאת. זה כל הוויכוח בין משה לפרעה, האם יש מלך. אז כשפרעה ראה שמשה עושה כאלה דברים גדולים במצרים, הופך את מצרים, כל התשע מכות עד הרגע הזה, מה הוא ייחס את כל זה? אתה יודע, יש לך איזה טכנולוגיה באסטרולוגיה, בכוכבים, בכישופים, בעבודה זרה, יש לך איזה טכנולוגיה שאנחנו עדיין לא יודעים אותה. אבל אין מלך. כל הנקודה זה להכחיש את הנקודה של המלכות. בספר שנקרא שער הפסוקים, רבנו ארי כותב, למה הם מכחישים כל כך?
מה הסיבה שכל כך מכחישים את זה? הסיבה היא דבר אחד, הם לא רוצים שיהיה מוסר בעולם. הם לא מוכנים להיכנס לעבודה כנגד התאוות של העולם הזה ועבודת המידות. לכן הם בפרט בעניין של התאווה הידועה. אז מצד זה פרעו, הם היו עובדים את המזל תלה, שזה היה העבודה זרה שלהם, ושוב, זה לא היה טיפשות, שוב פעם, בוודאי שבשור הזה טיפשות, בזה שהם לא ממליכים את הקדוש ברוך הוא גם על כל הידיעה הזאת, אבל עד אז, זו הייתה חוכמה עמוקה מאוד, זאת אומרת, הם ידעו בזה הרבה דברים, שהם באמת דברים אמיתיים, וכמו שאמרנו שבוע שעבר, משה בא לגלות לפרעו, נכון שאתה יודע את כל זה, אבל יש מלך על כל המערכת הזאת. הדבר הנוסף זה, כתוב שהיאור גם היה עבודה הזרה שלהם. עכשיו, זה גם דבר שלא מובן. מה זאת אומרת, מים, מה הכוונה שמים זה עבודה זרה? הם לא שתו את המים האלה, הם לא השקו את השדות במים האלה, הבהמות שלהם לא שתו מהמים הזה, הרי כל מצרים חיה על המים של הנילוס. מה המשמעות שהיאור זה היה עבודה זרה שלהם? אז כמו שדיברנו בעניין של הכוכבים והמזלות, שהם ידעו פה חוכמה מאוד מאוד גבוהה, כך גם יש חוכמה במקום. זה זמן ומקום. הכוכבים והמזלות זה עניין של הזמן והמקום. שלא ייפול. ואילו, וכמו שיש חוכמה בכוכבים ובמזלות, שזה עניין, כהגדרת הזמן למעשה, בעולם שלנו זה הכוכבים והמזלות. זה מה שכתוב בראשית, ביום הרביעי של בריאת העולם, ויום האלוקים יהי מאורות בערכי השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה, לאותות ולמועדים ולימים ולשנים. זאת אומרת, מה שמגדיר בעצם את הימים, את השנים, את המועדים, זה הכל תנועת הכוכבים. זה מגדיר בעצם את מושג הזמן בעולמנו. אבל כמו שיש חוכמה בזה, יש גם חוכמה במקום. זאת אומרת, המקום גורם. זה מה שחז"ל אומרים, המקום גורם. ושתי מקומות שהם השורשים של כל העבודה זרה וכל הכפירה שהייתה בעולם, זה היה בבל ומצרים. ואם היה שם שורשים כל כך גבוהים של עבודה זרה, ממילא גם היה שם רוחניות מאוד גבוהה. ונסתכל, אחרי גלות מצרים, מה עם ישראל הוציא ממצרים? מה בעצם קיבלנו אחרי ביציאת מצרים? את התורה שבכתב, קיבלנו את התורה שבכתב. ואילו בבבל, מה קיבלנו מגלות בבל? את התורה שבעל פה. זה הרוחניות שיש במקומות האלה. השאלה היא, מדוע דווקא במקומות האלה יש רוחניות כל כך גבוהה? אז זה קשור למעשה לפסוק בבראשית. נער, פסוק ידוע, נער יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד לארבעה ראשים, ושם הראשון הפישון. ראשי מיד אומר, מה זה הפישון? הנילוס של מצרים, והשני זה הגיחון, והפרד והחידקל, החידקל והפרד. זה ארבעה נערות. לגבי הפישון, רש"י כותב, זה כמעט כל המפרשים מסכימים עם דברי רש"י. אבן עזרא חולק על רש"י בנקודה הזאת, הוא טוען שהפישון זה לא הנילוס, וצריך להבין למה. למה אבן עזרא חולק על הרש"י שאומר שזה לא הנילוס. אבל על כל פנים רוב המפרשים מסכימים שהפישון זה הנילוס, הפרד והחידקל זה שתי נערות ידועים, הם זורמים באזור בבל. וכל ההשפעות הרוחניות שהיו במצרים ובבבל, זה היה בעצם בזכות ובכוח הנערות האלה. הנערות האלה היו משפיעים השפעות רוחניות מאוד מאוד גבוהות. אם נתבונן בפסוק, נער יוצא מעדן להשקות את הגן ומשם ייפרד לארבע ראשים, יש פה שאלה גדולה מאוד על הפסוק הזה. הנערות האלה, אנחנו מכירים אותם? כן, אנחנו מכירים אותם. זה זורמים שם המים? זורמים שם המים, יש אפילו שאלות הלכתיות לגבי המים שם. שואלים אם מים שבאים מגשמים והם זורמים, אז אסור לטבול בהם, מי שטמא דאורייתא או מי שטמאה דאורייתא. אבל אם זה מי מעיין, מותר לי, גם אם הם זורמים, מותר לי לטבול בהם. השאלה, הנילוס זה מי גשמים, זה מי מעיין? יש תשובה של הרדב"ז, הוא מאוד מרחיב בזה, הרדב"ז בזה, ואומר לא, אסור לטבול, זה מי מעיין, זה לא מי גשמים. זאת אומרת, רוב מי מעיין, סליחה, הפוך, הרוב זה מי גשמים ולא מי מעיין.
אבל השאלה בעצם, הרי זה מים, זה מים גשמיים. הפסוק הזה על מה הוא מדבר? נער יוצא מעדן להשקות את הגן. איזה גן הוא יוצא להשקות? גן עדן. גן עדן. גן עדן הוא גשמי? לא. ודאי שלא. ודאי שגן עדן הוא לא גשמי. כל שכן שעדן הוא לא גשמי. כי עדן הוא השורש של הגן. כי נער יוצא מעדן להשקות את הגן. זאת אומרת, עדן והגן זה לא אותו דבר, לא אותו מקום. זה שתי מקומות. בפשטות, עדן זה גן עדן עליון, והגן זה גן עדן תחתון. יש בזה כמה פירושים. אבל ודאי שזה רוחני. ודאי שזה רוחני. ומשם ייפרד לארבעה ראשים, ושם האחד זה הפישון, הנילוס של מצרים. הוא גשמי או לא גשמי? הנילוס. ודאי שהוא גשמי. רואים אפילו יש שאלה אם מותר לטבול בזה, אסור לטבול בזה. ודאי שזה זה, גם אותו דבר, גם הפרט והחידקל. אז איך יוצא מהרוחני, ממקום רוחני, שהוא ודאי רק רוחני, איך יוצא גשמי מהמקום הזה? אז זה הסוד, זה סוד מאוד גדול הדבר הזה, של המפגש של הרוחני והגשמי. ארבעה נערות האלה הם בעצם המקום של הנביאה, של כל הרוחניות של העולם, מגן עדן, הם היו היה בתוך ארבעה נערות האלה. לכן הנערות האלה הם היו משפיעות השפעות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, וכל העבודה, כל המושג שפרו עבד עבודה זרה במצרים, היאור, היה עבודה זרה של המצרים, זה הכוונה שהם ידעו סודות רוחניים שקשורים ליאור, וכל החוכמה שלהם, כל החוכמה של העבודה זרה והכישוף, הכל נבע בעצם בזה שהם שכנו ליד היאור. בתור זה גם נגיד איזו שאלה מעניינת שהמפרשים דנים בה, אם הנילוס, זה בעצם הטענה של האבן עזרא, שלא מסכים עם רש"י ועם שאר המפרשים. אם הנילוס זה אחד מהארבעה נערות שיוצאים מגן עדן, אז חז"ל אומרים שאזור היציאה מגן עדן זה באזור קו המשווה. זה ככה זה מובן, באזור קו המשווה. והנילוס ידוע שהנילוס הוא נער מאוד ארוך, הוא הנער השני באורכו בעולם, הוא למעלה מ-5,000 קילומטר. הנילוס, יש לו שני ראשים, יש הנילוס הכחול והנילוס הלבן באפריקה. בידוע שהנילוס, עיקר המוצא שלו זה ממקום באפריקה, ברמה שנקראת רמת ויקטוריה, זה בשלוש מדינות, זה רמה גדולה, אז יש שלוש מדינות, זה קניה, סודן וחבש, הם בעצם הרמה שייכת אליהם, ושם זה המקור של הנילוס. זה יוצא בערך 3,000 קילומטר דרומית לקו המשווה. האבן עזרא אומר, אם אתה אומר שהנילוס זה הנער יוצא מעדן, איך הוא יוצא מזה? איך הוא יוצא מ-3,000 קילומטר דרומית לקו המשווה? זה לא יכול להיות. זה הטענה בעצם של האבן עזרא. לכן הוא אומר שהנילוס זה לא הפישון. אבל, כמו שאמרנו, רש"י כותב את זה במפורש, הרמב"ן עונה לאבן עזרא. הרמב"ן אומר שזה לא טענה, זה לא, האבן הזה לא טען טענה, מדוע? הוא אומר, כבר ראינו שנער יכול לנבוע במקום מסוים, ובמקום הנביעה שלו הוא חודר לעמקי האדמה, והוא זורם מתחת לאדמה, ונובע במקום אחר לגמרי. הוא אומר ככה רמב"ן, אומר ככה זה עם הנילוס. ולכן, באמת הנביעה שלו זה באזור קו המשווה, אנחנו לא יודעים איפה, והוא זורם עד לרמת ויקטוריה, ומשם הוא יוצא. ממילא יוצא שזה בעצם הנילוס של מצרים, לפי, כמו שאמרנו, לפי רוב השיטות. הנקודה הזאת, לכן זה הנער הראשון. הפישון הוא הנער הראשון. כתוב שהנערות האלה, ארבעה נערות, הן כנגד י' ק' ו' ק'. ממילא יוצא שהנער הראשון זה כנגד היוד של שם הוויה. וזה אור החוכמה. ומשם ינקו המצרים למעשה את כל חוכמתם. לכן גם היאור נקרא על שם כל זה. מה זה יאור? יוד אור, או האור של יוד. זה בעצם העניין של היאור, שמשם הם קיבלו את כל חוכמתם. מה משה רבנו למעשה טוען כנגד פרעה? מה הטענה שלו כנגד פרעה? הוא אומר, נכון, החוכמות האלה זה חוכמות אמיתיות, נכון, אתה צודק. הכל זה טוב ויפה, וכתוב אצלך בספרים, כתוב במדרש, הוא הביא את הספרים, ובדק שם את כל הטענות של משה רבנו, הוא אמר, בספרים שלנו אין את הטענות שלך. מה בעצם הוויכוח ביניהם? האם על כל המערכת המופלאה הזאת,
ידיעת החוכמה של הכוכבים והמזלות, ידיעת סודות המקום, החוכמות וההשפעות הרוחניות של כל מקום ומקום, האם לכל זה יש מלך שהכל מתנהל ברצונו ולפי דעתו ולפי רצונו? פרעה לא יכול לקבל את הנקודה הזאת. למעשה, העשר מכות, הזוהר הקדוש אומר שכל העשר מכות היה, זה לא היה בשביל המצרים, כי המצרים אין סיבה שהם יקבלו עשר מכות. פרעה יכול לתת, נותן לו שתי סתירות ואומרים לו יש מלך, תתבטל. ישר גויים מתבטל ישר. הזוהר הקדוש אומר, נגוף למצרים ורפו לישראל. מכיוון שעם ישראל נולדו במקום הזה, לכן העשר מכות היו כל מכה לגלות את המלכות של השם ולשבור בעצם את כל הקליפה של העבודה הזרה ושל כל החוכמה הזאת. נראה מה שקצת נספיק, נסתכל קצת בסדר של המכות. המכה הראשונה זה מכיוון שאתם כל מה שאתם, כל הסמיכות דעת שלכם, על מה אתם סומכים? על החוכמה שנובעת מהיור. אז היור יקבל את המכה הראשונה. להראות בעצם שנכון שיש בזה חוכמה גדולה מאוד, אבל כל החוכמה הזאת זה ברצון השם. והיור שהפך להיות דם, והדגה אשר ביור תבאש, מה זה הדגה אשר ביור תבאש? הדגה הזה מרמז על הפירות שהמים עושים. זאת אומרת, זה הפירות של החוכמה. כל מה שאתם עושים, יש לכם, קיבלתם כישרונות, קיבלתם יכולות, קיבלתם דעת גדולה מאוד, ולא משנה כמה דעת גדולה שיש לכם, ברגע שאתם מורדים במלכות השם, ברגע שאתם מורדים במלכות השם, לא יעזור שום דבר. אז הכל יתהפך, הכל יתהפך כנגדכם. ברגע שהשם רוצה, הכל יתהפך כנגדכם. זה למעשה, היום אנחנו רואים את זה, זה העניין של הטכנולוגיה והמדע, שכל כך יש סמיכות דעת על זה. אנחנו נפתור את כל בעיות האנושות בטכנולוגיה. זה הכל, השם נותן את המשחק הזה. אז כתוב בספרים, למה הוא נותן את הכוח הזה? זה מה שפרעה לא הבין. למה הוא נותן להם את הכוח הזה? מה הסיבה שהוא נותן להם את הכוח הזה? אז כתוב בספרים הקדושים, זה כל הספרים מביאים את היסוד הזה. זה היה רק בגלל שעם ישראל היו צריכים לעבור כזאת גלות. כלומר, כל הכוח שלכם זה לא בשבילכם בכלל. עם ישראל צריך לעבור תיקון, אז נותנים לכם את הכוח. בשביל שעם ישראל יעבור את התיקון. ברגע, באותו רגע שנגמר התיקון, וצריך לדעת, תיקון נגמר ברגע אחד. בשנייה אחת, פתאום כל הבריאה מתהפכת. אף על פי שזה היה בעשר מכות, אבל המהפך הגדול היה בעצם במכת בכורות. כי הם סמכו, כמו שאמרנו, עיקר סמיכות הדת שלהם היה על החצות לילה הזה של תת וב בניסן, באותו רגע זה קיבלו את המכה והכל זה, הבריחו אותם ממצרים. אז ברגע שהתיקון שלנו נגמר, ברגע שהתיקון שלנו נגמר, באותו רגע הכל מתהפך. ראינו את זה בעניין של פורים, בלילה הוא נדדשת את המלך, לפני רגע אמן שולט על כל העולם, הוא עושה מה שהוא רוצה, ברגע שהתהפך להיות, זה נקרא איכות פנים בפנים, באותו רגע הכל מתהפך לטובת עם ישראל. אבל הלימוד מנקודה של מכת הדם, זה לימוד גדול גם לנו. רבנו אומר שאדם מקבל כישרונות, כל אחד הקדוש ברוך הוא נותן לו כישרונות, אחד בחוכמה, אחד באושר, אחד בגבורה או יכולות תושייה לעשות דברים, ברוך השם הקדוש ברוך הוא נותן השפעות. תמיד צריך לזכור, ובפרט מי שמקבל מתנות גדולות, תמיד צריך לזכור להעלות את זה למלכות של השם. זה נקרא להעלות את הכבוד לשורשו. מה זה להעלות את הכבוד לשורשו? זה כל מה שאני קיבלתי, זה מתנת חינם כדי לעבוד אותו. לא להשתמש בזה לעניין של הכבוד שלנו, לעניין של האינטרסים שלנו, לעניין של הפניות שלנו. רוב המכות שאדם מקבל זה בגלל הנקודה הזאת. זה בגלל המתנות שהקדוש ברוך הוא נתן לו, שהקדוש ברוך הוא ברוך השם נותן מתנות לעם ישראל,
כי הוא בחר בנו מכל העמים, וברגע שאנחנו מקבלים את המתנות, תמיד צריך לראות איך אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. ויש, אל יתהלל הגיבור, החוכם בחוכמתו, הגיבור בגבורתו והעשיר באושרו. ומה זה, למה דווקא מדגישים? כי זה השלושה נקודות שהם שורשי הגאווה בעולם הזה. זה החכם, והגיבור והעשיר. זה שלושה שורשים של של הגאווה, וכל אחד מה שהוא קיבל, ברוך השם זה מתנות טובות, לא צריך איזה לכפור במתנות הטובות, אדרבה, צריך להשתמש בהם בצורה נכונה. רק מה, הנקודה החשובה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות הזאת, לא לקחת את זה לעצמנו, לאינטרסים שלנו. בעיקר היסוד הראשון, איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא נתן מתנות, אז איך ממליכים אותו? העניין של התודה. העניין של התודה זה ממליך את הקדוש ברוך הוא. הרב דסק אומר בספר מכתם אליהו, שכל פעם שאדם יש לו איזו הצלחה, לא משנה במה, באותו רגע שיש לו את ההצלחה, יש לו ניסיון. מה הניסיון? האם אני לוקח את זה לעצמי, מייחס את זה לעצמי, שזה השורש של המידה הזאת, זה פרעה, לי יאורי ואני עשיתיני, יש כזה דמיון, זה מדמה. הרי אם בן אדם יתבונן קצת יתבונן, איך אתה עושה את עצמך לעבודה זרה? אתה מקבל 39.5 מעלות חום, אתה שוכב על המיטה, אתה לא יכול לזוז. אבל איזה כוח של דמיון יש בגאווה? זה נלמד שפרעה נמצא בתוכנו, בתוך כל אחד מאיתנו. נלמד איזה גאווה, והגאווה היא כל כך מדומיינת, הרי אתה לא רואה שבעצם ברגע שאתה קצת תהיית בדרך ורוצים, ואדרבה, ואוהבים אותך, רוצים ללמד אותך, לוקחים מהאדם באותו רגע את כל הכוחות שלו, ואז אנחנו הופכים להיות מהגיבורים הכי גדולים, אנחנו הופכים להיות פתאום חסרי יכולת במצב נואש. בשנייה אחת עושים את זה לאדם. הנקודה זה שיש כוח דמיוני מאוד מאוד חזק, מאוד חזק, שהוא נמצא בתוכנו, וכל הזמן הוא משכנע אותנו שבעצם זה כל מה שיש לנו זה בריאה שאנחנו בראנו אותה. זה מייחסים את זה לעצמנו. זה באמת שאנחנו מסתכלים את זה, אדם מסתכל על זה ואומר איזה שטות, אבל צריך לדעת, זה באמת זה שטות, אבל צריך לדעת, פרעה קיים בתוכנו. זה קיים בכל אחד מאיתנו וכל הזמן הוא לוחש לנו. תראה, עד גבול מסוים הקדוש ברוך הוא עוזר לך. אבל מעבר לזה זה כבר אתה, זה כבר המציאות שלך. אז המכה דם זה המכה הראשונה. לכן רבנו ארי כותב שהיא כנגד ספירת המלכות. למה? מה זה? מה הבחינה שהיא כנגד ספירת המלכות? להמליך את הקדוש ברוך הוא ולא את עצמנו. זה הנקודה של המלכות. והזכרנו את זה, לפני פורים הזכרנו את זה שבעל התניא כותב בספר שנקרא תורה אור, אז הוא כותב שהבירור השלם, אבל לפני הגאולה חייב להיות הבירור השלם של הבחינה הזאת, וזה יהיה, זה נרמז בפסוק במגילת אסתר, בתוסף אסתר ותדבר, ותיפול לפני המלך, ותבק ותתחן לו. מה זה ותיפול אסתר ותתחנן? תיפול זה נפילה, זה כפשוטו, זה הירידה של הנשמות, אבל אנחנו צריכים לזכור שלפני מי נפל, לפני מי אנחנו נופלים, ותוסף אסתר ותדבר, ותיפול לפני רגליו, של מי? של המלך. זה נקרא הרגלין של המלך. מה זה נקרא הרגלין של המלך? שגם הנפילות זה רק לקבל את המלכות שלו. זה לא נפילה לשם נפילה, זה נפילה לשם לקבלת המלכות של השם. מה אנחנו יכולים לעשות? ותבק ותתחנן לו. אין מה לעשות, רק לפקוט לשם ולבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. אז זה, המכת דם, זה הייתה ההתחלה. זה להראות, אתם המלכתם את החוכמה ואת כל הידיעות שהיה לכם כתוצאה מהיור, אני אראה לכם שבמה שאתם האמנתם, במאיפה שאתם ינקתם, שם אני פוגע. כי גם כל המהלכים, זה הכל זה ברצון השם. זה המכת דם. המכת צפרדע, זה היה, רבנו ארי כותב שהיא כנגד היסוד. במכת צפרדע היה שתי בחינות. היה כתוב שהיה כמות די גדולה של צפרדים במצרים, ובכל בכל חדר המצרים קיבלו במתנה בין 100, תלוי לפי הגודל של החדר, זה הלך לפי מטרים, בין 100 ל-150 אלף צפרדים בכל חדר בבית במצרים.
זה איפה שמצרי הסתכל, הוא רק ראה צפרדעים. זה אי אפשר לתאר את הסיוט הזה. אז זה נקרא, והם היו קופצים, הצפרדעים היו קופצים ומכים. נכנסים לתוך הבגדים, לתוך הפה, הכל. אז זה מכתם של הצפרדעים. אבל חז"ל אומרים, קשה צעקתן ממכתן. מה הכוונה? מה זה היה הכוונה? קשה צעקתן ממכתן. הצפרדעים, אנחנו יודעים, הם לא יצורים שותקים. הם כל הזמן מקרקרים. צריך לתאר מה זה 100,000 צפרדעים בתוך חדר שמקרקרות. חז"ל אומרים, יותר ממה שהיה קשה, המכה שלהם, הצעקה שלהם הייתה. זה להיות שבוע ימים ברעש, איך בכלל, מי שלא השתגע שם, זה היה חסד, אז היה נס שהוא לא השתגעו. זה אומר, רבנו אריה הקדוש אומר, שהמכה הזאת הייתה כנגד היסוד. מה הקשר בעצם, בנקודה הזאת, לעניין של היסוד? מה הקשר בין זה לזה? כמו שבמכת צפרדע היו שתי מכות, אחד זה מכתן, אחד זה צעקתן, צריך לדעת שכך גם בפגם היסוד יש שתי מכות. מכתן וצעקתן. מכתן זה האיסורים החיצוניים שעוברים על כל אדם ואדם כתוצאה מפגם היסוד. כי למעשה, כמו שכל הצדיקים, עכשיו יש איזו שיחה שהרב לפני כמה שבועות, הוא אמר שכל מה שקורה זה הכל מפגמי הברית. הפגם הברית זה מוליד צרות מאוד מאוד גדולות, בכלל ובפרט. וזה, הצרות, זה נקרא מכתן. זה בעצם הגזרות שורות עלינו. מה זה צעקתן? צעקתן זה יותר קשה מהגזרות. זה מה שקורה לאדם בתוכו, בתוך הנפש שלו. ככל שאדם נופל בפגם הברית, כשאנחנו אומרים נופל בפגם הברית, זה ברור ש... תודה לשם שיש לנו לפחות את הדת הזאת, אף אחד מאיתנו לא מתוקן בברית. אולי לא צריך לדבר בשם אחרים, אבל זה ברור שהתיקון בפגם הברית, זה לא, זה עבודה של כל החיים. היצרה של הדבר הזה הוא מאוד מאוד עמוק ופנימי בתוכנו. אז כל החיים צריך להתפלל על זה ולהילחם בזה. כשאנחנו אומרים, אבל ברגע שאדם נלחם, אין טענה כנגדו. הטענה לא על זה שיש לנו את התאווה, הטענה היא למה אתה לא נלחם בזה, למה אתה לא מתפלל על זה, צועק על זה, עושה את מה שביכולתך. זה הטענה. לכן מה שאנחנו אומרים, שאדם לא שומר את כל העניין של היסוד ושל הברית, הכוונה שהוא מפקיר את עצמו בדבר הזה. אבל ברגע שאדם נלחם, זה מה שרוצים איתנו בשמיים, רוצים איתנו את המלחמה. ואז כשאדם לא נלחם, זה מוליד, זה בחינת צעקתן. צעקתן, זה כמו שחז"ל אומרים, שזה יותר קשה ממכתן, זה מה שזה עושה בנפש האדם. זה בחינה של צעקתן. מה הכוונה? האדם מקבל חוסר יישוב הדעת מאוד מאוד גדול. אז זה כל למעשה כל מה שעובר היום, כל החרדות הסערות הרגשיות והצפות רגשיות, היום נשים לב, כולנו רואים את זה. זה כל הבעיה של העולם היום, זה בעצם כל ההצפות הרגשיות. הבן אדם לא יודע מה הוא רוצה. ב8 הוא רוצה להיות רבי שמעון. הוא יצא, הלך הביתה, בדרך הביתה הוא החליט שבינתיים עד שהוא יהיה רבי שמעון בר יוחאי, הוא מתקשר לסוכן נסיעות להזמין לו כרטיס לתאילנד. בחצי שעה אחרי זה הוא אמר לעכב את זה, לא לבטל את זה אבל לעכב את זה, אולי עוד איזה, נראה בהמשך היום. ב10 הוא מחליט שהוא רוצה להיות מיליונר, ב11 הוא כבר, הכל משתנה, זה, כל שליה, כל רבע שעה זה צירוף אחר של שמות. והרמח"ל כותב שכל רבע שעה כל השמות הקדושים, כל הצירופים משתנים. אז איך אנחנו רואים את זה? שיגעונות, כל רבע שעה זה שיגעון אחר עובר עלינו. זה נקרא צעקתם, צעקתם של הצפרדעים, שזה בעצם החוסר יישוב הדעת, חוסר המנוחה הנפשית הפנימית שיש בתוכנו. ולפני הגאולה אנחנו רואים את זה בצורה מאוד חריפה, וכמו שכולנו יודעים היום כמעט כולם מסתובבים על תרופות וכדורים של הרגעה, לא איזה, כולם רוצים רק להירגע, מחפשים רק איך להירגע מכל ממה להירגע בעצם. הבן אדם, זה אתמול התקשר מישהו, הוא אומר, תשמע, אין לי שום בעיה בחיים, הכל בסדר. אז למה אני כל הזמן חסר מנוחה? למה אני כל הזמן במתח? הוא אומר, אין לי שום בעיה, ואני כל היום מתוח, כאילו חצי עולם מתמוטט עליי.
זה נקרא צעקתם. זה לא בעיות חיצוניות, זה בעיות בתוך האדם עצמו. ולמעשה, אין עצה ואין תבונה כנגד הדבר הזה. נכון, שיש שיטות, יש דרכים לעזור, להקל, להבין. אבל הכל צריך להגיע בסופו של דבר, הכל צריך להגיע בעצם לצעקה לשם. אי אפשר לנצל מהדבר הזה אם לא מעלים את זה בעצם למלכות של הקדוש ברוך הוא ולבקש ממנו, לבקש ממנו רחמים על הנקודה הזאת. זה האור הגנוז? ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל ימיד אורו. האור הגנוז? מה הכוונה? כוונה שמשהו נלקח מכלל כדור הארץ ולזעוק, לאבד את האור בחזרה. כן. כן. למעשה, לפני כמה שבועות דיברנו על הנקודה הזאת. אמנם אנחנו לא יודעים מה התוכניות של הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו מאוד מקווים, יש הרבה סימנים, שבאמת יש, זה כבר, ודאי שזה מהלך של גאולה, זה ודאי. רק אנחנו לא יודעים איך ומה וכמה זמן, אנחנו לא יודעים. העניין של הגאולה, העניין של הגאולה זה בעצם מציאות שאין לנו שום מושג מהי. בסך הכל במשך ההיסטוריה עם ישראל עבר תהליכים רוחניים מאוד גדולים, יצאנו מגלות לגאולה בעניין בית המקדש הראשון ואחר כך השני, באמת היה שינויים לטובה מאוד מאוד גדולים, אבל עדיין זה היה בסדר הנהגת העולם. כל זה עדיין היה בסדר הנהגת העולם. הגאולה זה כבר שינוי לגמרי בסדר הנהגת העולם. לכן אנחנו בכלל לא מבינים אפילו מה אנחנו צריכים לעשות כדי להביא את הגאולה, כי אנחנו לא יודעים מה זה. אין לנו שום מושג בעצם, זה כמו בריאה חדשה. הדבר הזה זה כמו בריאה חדשה. לכן אין לנו מה לעשות בשביל לקרב או לעשות את הגאולה. מה אנחנו יכולים לעשות? אז אם כך, מה נדרש מאיתנו? רק לרצות את זה. ואז הקדוש ברוך הוא מביא את העולם שירצה את זה. כל אחד בבחינה שלו, הקדוש ברוך הוא כבר יביא אותו לנקודה הזאת. בשבת הקרובה זה פרשת ראש חודש. אם נתבונן בעניין של פרשת ראש חודש, יש בזה כמה נקודות מאוד מאוד עמוקות בנקודה, שזה בכלל הראש חודש ובפרט ראש חודש ניסן. החודש הזה, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. למעשה, בחומש בראשית יש שלוש מצוות. בחומש בראשית, חומש בראשית זה סיפור שורשי הבריאה. לכן אין הרבה מצוות בחומש בראשית. המצווה אחת זה פרו ורבו, המצווה השנייה זה ברית מילה, והמצווה השלישית זה גיד אנשה. המצווה הראשונה שעם ישראל נצטווה כעם זה קידוש החודש. החודש הזה, ראש חודשים, ראשון הוא לחודשי השנה. העניין הזה המצווה הזאת היא הראשונה, יש לזה משמעות מאוד עמוקה. ובדעת שבסדר שעם ישראל הצטווה, ובדעת שיש לזה משמעות מאוד גדולה. דבר נוסף, בעניין של הראש חודש, זה שכתוב בפרשת פנחס, סדר הקורבנות בחגים, במועדים. ובכל אחד מהמועדים היה סדר של קורבנות עולה. קורבנות עולה. זה לפי החג, אז היה סדר של קורבנות עולה. בדרך כלל זה 2-1-7 או 1-2-7. פרים, מילים וכבשים. אבל בכל מועד גם היו מביאים עוד סיר אחד חטאת. בכל מועד. זאת אומרת, יש סדר של עולות וסיר אחד חטאת. בסעיר חטאת של הראש חודש יש מילה נוספת. שחזל בכמה מקומות דורשים את המילה הזאת. מה כתוב שם? וסעיר אחד חטאת לשם. זאת אומרת, בשאר המועדות לא כתוב לשם, רק פה כתוב. הגמרא בחולין ובשבועות שואלת את השאלה, מה זה המילה לשם? למה כתוב את המילה לשם? אומרת הגמרא
של השם זה כפשוטו לשם. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תביאו עליי כפרה. כביכול הקדוש ברוך הוא בעצמו מבקש להביא סיר חטאת בשבילו. שואלת הגמרא, למה? למה? למה הקדוש ברוך הוא צריך להביא? אומרת הגמרא שזה על זה, על זה שמייתתי את הלבנה. על מיעוט הלבנה הקדוש ברוך הוא מבקש שנביא סיר חטאת עבורו. ודאי, ודאי שאנחנו לנו מבינים שאין הדברים כפשוטם. ובדי שיש פה, כמו שיש הגעה, במסכת שבועות יש הגעה בצד, והוא סוד גדול מסודות, מסודות הבריאה. זה שהקדוש ברוך הוא כביכול מבקש להביא סיר חטאת עליו, שהוא עשה את הפעולה הזאת של מיעוט הלבנה. קצת צריך להבין מה הכוונה, מה זה, מה הכוונה מיעוט הלבנה. כל המושג של מיעוט הלבנה, ויש שער שלם בספר עץ חיים של רבנו ארי שנקרא שער מיעוט הירח. זאת אומרת, יש בזה סודות מאוד גדולים במושג הזה של מיעוט הירח. מצד אחד כתוב, ויברא השם את המאורות הגדולים, את המאור הגדול לעיר ביום ואת המאור הקטן לעיר בלילה. בתוך הפסוק עצמו יש סתירה. למה? כתוב, ויברא את המאורות הגדולים, אז זאת אומרת שהם שניהם גדולים. מיד אחרי זה מה כתוב? את המאור הגדול היום ואת המאור הקטן ללילה. סתירה בתוך הפסוק. על זה חז"ל אומרים שבאמת השמש והירח נבראו שווים במציאותם, בגודלם. ואז הלבנה התלוננה ואמרה לה קדוש ברוך הוא, שני מלאכים משמשים בכתר אחד? אמר לה, צודקת, לכי מעטי את עצמך. את אמרת, לכי. על זה שהוא אמר ללבנה, לכי ומעטי את עצמך, על זה הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר, הביאו עליי כפרה, סיר חטאת שמיעטתי את הירח. בנקודה הזאת, יש בזה המון המון סודות, המון סודות בקבלה, מה הכוונה למיעוט הלבנה. ודאי ש... קודם כל, אם כתוב שנבראו שווים ואחר כך היה את המיעוט, זה כפשוטו. זה, אין מדרש חז"ל יוצא מידי פשוטו. אבל ודאי שיש בזה עניינים רוחניים מאוד מאוד עמוקים. ובית רבנו ארי מעריך מאוד בדבר הזה. אבל העיקר זה, הלכה למעשה, איך זה מתבטא אצלנו עניין של מיעוט הלבנה? מה הכוונה אצלנו מיעוט הלבנה? כתוב שהשמש והירח, כמו שאמרנו קודם, כל הכוכבים זה סדרי השפעות מאוד גדולים. אבל עיקר ההשפעות לעולם הם באים מהשמש והירח. לכן גם עיקר מה שקובע אצלנו. את היום, את החודש, את השנה, זה עניין של הירח, השמש והירח. השמש והירח הם שני שורשים רוחניים מאוד מאוד גבוהים, שהשמש למעשה, אחרי אנחנו מדלגים על כל הפנימיות וכל מה שכתוב, השמש זה שורש כוח המחשבה שבנו, מרמז על כוח המחשבה שבנו, והלבנה זה מרמז, השורש של הלבנה זה כוח הלב, כוח ההרגשה שבלב. זאת אומרת שבעצם שמש וירח, חמה ולבנה, זה בעצם מוח ולב שבתוכנו, והמיעוט של הלבנה זה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא הקטין את כוח ההרגשות שבתוכנו, והקטנה שלהם זה לא שאנחנו מרגישים פחות, אלא פשוט שאנחנו מרגישים עוד דברים, לא רק את הרגשות שבקדושה, גם את הרגשות הלא טובים. כאשר אין ללבנה מעצמה כלום, לית לה מגרמי, אין לה מעצמה כלום, מה הכוונה? הלב לא יכול לתקן את עצמו, הוא חייב לתקן את עצמו רק על ידי כוח המחשבה. כי השמש היא מהירה ללבנה, לכן השמש חייבת את הלבנה חייבת את השמש כדי שיעזור לו ויתקן אותה. למעשה זה העבודה שלנו, כל העבודה שלנו בעולם הזה זה תיקון הלב. כמו שאמרנו כמה וכמה פעמים, שהאדם יכול ללמוד יסוד מסוים, ואם הוא מוכשר, ברבע שעה. אם הוא קשה לו קצת יותר, 25 דקות. המתקשים ביותר בחצי שעה כבר יבינו את היסודות, את כל היסודות האלה. למשל, כמה לא טוב לכעוס, או כמה חשוב לשמור את העיניים. אדם יש לו קצת יראת שמיים, יש לו קצת אמונה, לומד את זה ברבע שעה, 20 דקות, הוא לומד את זה, אחר כך הוא יכול להוסיף עוד חידושים וכן הלאה. אבל את היסודות לומדים. אבל כמה זמן אנחנו נזכה להוציא את הכעס מליבנו? בעזרת השם, 70 שנה. אנחנו מקווים שזה 70 שנה ייקח לנו. שמירת עיניים בשלמות, 69 שנה. זה הסדרי גודל, למה?
זה הפירוט, זה מיעוט הלבנה. זה הכוונה. מיעוט הלבנה זה מיעוט כוחות הלב והתחברותם והתקשרותם עם העולם הזה, עם התאוות של העולם הזה. והלב מצד עצמו, זאת אומרת, העולם הרגשי שלנו לא יכול לדעת איפה האמת. הרגש מטעה אותנו. זה יותר לדעת שהרגש הוא מאוד מאוד מטעה. זה, אדם הרבה פעמים יכול להרגיש דברים והוא חושב שזה רגשות אמיתיים, ובאמת זה רגשות שקרים. מאוד, מאוד קל להתבלבל בזה. זה, כל זה, זה בעצם הנקודה של מיעוט הלבנה. בעל התניא כותב, לא נברא השכל בתולדתו, אלא כדי להניג ולהיות שליט על הלב. זאת, זה כל העבודה שלנו. ובאמת, זה באמת זה העבודה הכי קשה. העבודה הזאת של להשליט את הלב. אפילו אם ניקח מידה או תאווה, לפרוש ממנה לגמרי הרבה יותר קל מאשר להניג אותה. למשל, דוגמה, תאוות אכילה. זה סיפר לי, ידיד טוב שלי, שלפני למעלה מ-20 שנה, היה איזו שיטה רפואית שעשתה, זה נקרא דיאטה של מים. הרבה אברכים עשו את זה, הם עשו איזה שבועיים וחצי, שלושה שבועיים. צום מים, כן. היה איזה רופא אחד, טבעי שהוא עשה את זה, שכחתי את השם שלו. אני זוכר עוד שנייה. יובל השום? לא, יובל השום. לא, זה היה ממש עוד לפני תקופת יובל השום. לא משנה, הוא חי עוד, לפני כמה זמן שומע לי שהוא חי. סיני כזה, מה? יכול להיות, אני לא זוכר, אבל על כל פנים, מה שרצינו להגיד בזה, ידיד שלי שעשה את זה, אומר לי, אתה יודע, אחרי יומיים אתה בכלל לא רוצה לאכול. אתה שוחרר בכלל. וברגע שאם לא אוכלים כמה ימים רצוף, זה פתאום האדם, הוא אמר לי, אני הרגשתי כמו בגן עדן. אין לי את כל התיקון של האכילה, אין את זה. אנחנו כל כך רגילים לזה, אנחנו לא שמים לב. כמה מהסדר יום שלנו, וכמה כוחות, וכמה מחשבות, וכמה רצונות יש לנו בתוך האכילה. היום בכלל זה עלה למדרגה מאוד גבוהה, כל העניין של השפים. זה ממש כמעט הדבר הכי חשוב בעולם היום, זה סדרי האכילה. באמת, לפי התורה, לא אומרים לנו לפרוש מאכילה. אומרים לנו לשלוט על האכילה. לשלוט על האכילה זה הרבה יותר קשה מאשר לפרוש על האכילה. זאת אומרת, יום, יומיים, שלושה, לכל היותר, אדם פתאום מגלה שהכי טוב זה לא לאכול. אם היינו יכולים לחיות בלי זה, היינו מראים שזה גן עדן. אבל, כל יום לשבת מול ארבע שניצלים, ואתה החלטת שרק שניצל וחצי אתה צריך לאכול. זהו. זה, התייעצת עם רופא, אולי עם הרב יובל אושרו, והתייעצת, זהו, שניצל וחצי. כל יום לשבת, שיהיה על השולחן ארבע שניצלים, ולאכול רק שניצל וחצי, זה הרבה יותר קשה מאשר לא לאכול. ובאמת, זה עיקר עבודתנו. זה לא נברא השכל בתולדתו, אלא כדי להשליט, לשלוט ולהניג את הלב. כדברי בעל התניא. הקושי, כל ההתמודדות הזאת, זה סוד מיעוט הירח. כפי שזה מתבטא בתוכנו. זה לכי ומעטי את עצמך. מאוד מעניין, הזכרנו פרט אחד בזה. אמרנו, המרחק של השמש מכדור הארץ, לפני כמה שבועות הזכרנו את זה, זה 148 מיליון קילומטר. יש לו קצת סטיות, אבל זה מסתובב סביב 148 מיליון קילומטר. מאוד מעניין הדבר הזה. אז זה ממש נחמן מיליון קילומטר. השמש מאיתנו. אבל השבוע ראיתי חידוש. מה המרחק של הירח מאיתנו? מן הסתם אתם לא כל כך קראתם על זה לאחרונה. אז זה 384 אלף קילומטר. שימו לב את ההבדל. הירח זה שכן שלנו. הירח זה פחות מחצי מיליון קילומטר. ואילו השמש זה 148 מיליון קילומטר. את המרחק הזה. אז מובא בספרים, 384, זה בדיוק גימטריה דוד בן ישי. והכוונה זה, דוד, זה כנגד הלב של העולם, כי הזוהר אומר, דוד נקרא המלך לב העולם, ככה כתוב בזוהר הקדוש, רבנו זה השכל של העולם, בוודאי בדורות שלנו, זה אומר שהמוח והלב, השמש והלבנה, זה ממש כנגד הבחינות האלה. אז למעשה, כל מה שעובר עלינו, כל מה שעובר עלינו זה מיעוט הלבנה. ושוב, מה זה המיעוט של הלבנה? לא מקבלת את אור השמש בשלמות.
צריך לדעת שכל התיקונים של העולם הם מסתובבים סביב הנקודה הזאת. כל מה שקורה בעולם, הכל מסתובב סביב מצב השמש והירח. נגיד דוגמה לדבר הזה, יכול להיות שהזכרנו את זה, אבל נזכיר את זה. יש על מגילת אסתר, יש תרגום, יש למעשה שתי תרגומים, תרגום ראשון ותרגום שני. התרגום הראשון הוא מיוחס לרבי יוסף. רוב המפרשים מביאים את זה בשם התרגום של רבי יוסף. יש כאלה שאומרים שזה תרגום ירושלמי על ידי האמוראים שהיו בירושלים. אבל על כל פנים זה דברי חז"ל. כך או כך זה דברי חז"ל, התרגום. וכתוב, בפרק A כתוב שמתי אסתר הלכה לאחשוורוש, זה היה בי"ז בניסן. בי"ז בניסן היא הלכה, זאת אומרת, ובלילה שאחרי שהיא הלכה, כתוב בלילה הוא נדדה שנת המלך, והיה את כל הניסים של, שהכל התהפך. זה יצא לפי זה, מתי היה בלילה הוא נדדה שנת המלך? בליל י"ח בניסן, זה היה. לפי רש"י, פרקי רבי אליעזר, מדרש רבה, זה היה בליל ט"ז בניסן. יש מחלוקת בין, בתוך חז"ל, לפי דעה אחת זה ליל י"ח, לפי דעה אחת זה ליל ט"ז. הפלא הוא שאותו תרגום שאומר שזה היה בליל י"ח, אומר מיד אחרי זה, פרק אחרי זה, אומר זה היה בלילה שהוכרו בכורות מצרים. הוכרו בכורות מצרים, מתי זה היה הוכרו בכורות מצרים? ליל ט"ו בניסן. זאת אומרת, מילא שיש דעות חלוקות בחז"ל, שזה אנחנו יודעים שיש כזה דבר. אבל אותו תרגום שאומר שזה היה בליל י"ח, אותו תרגום אומר שזה היה בליל ט"ו. סתירה מיניה וביה, בתוך התרגום. זה היה מפרק ה' לפרק ו' בתרגום. בתרגום. השאלה הזאת, הרבה מפרשים שואלים אותה. הרדב"ז, בשו"ת הרדב"ז, שאלו אותו את השאלה הזאת, והוא אומר, תירוץ מופלא מאוד הרדב"ז על, על הקושייה הזאת. הוא אומר, מה שכתוב שזה היה בליל ט"ו בניסן, הכוונה שזה היה באמצע החודש לפי מצב השמש. כי יש חודש לפי השמש. מה זה חודש לפי השמש? השמש כל 30 יום עוברת מזל. ברקע שלה יש מזל. היא עוברת ברקע שלה את המזל. מזל, חודש ניסן זה מזל תלה, אז 30 יום לוקח לה לעבור את מזל תלה. מתי, בלילה הוא נדדה שנת המלך, השמש הייתה בדיוק באמצע מזל תלה, כמו שהיא הייתה בליל בכורות. זאת אומרת, ההשוואה בין פורים לבין פסח, זה לפי השמש, זה היה בדיוק באותו מצב. מכת בכורות ובלילה הוא נדדה שנת המלך, זה היה בדיוק באותו יום. כל זה נכון לפי מצב השמש. אבל הירח, אומר הרדב"ז, הירח לא היה באמצע החודש שלו. יש את החודש שלפי הירח, את החודש לפי... במכת בכורות, הירח היה באמצע החודש שלו כמו השמש, והיה התאמה שלמה בין השמש ובין הירח. אבל בפורים זה לא היה כך. בפורים השמש, הירח לא היה באמצע של החודש שלו, הוא היה לפי הדעות, או יום או יומיים או אפילו שלושה ימים אחרי אמצע החודש. אז ככה את התירוץ הזה מתרץ הרדב"ז, שהיה אחד מגדולי המפרשים והפוסקים, את התירוץ הזה. למעשה יש בזה סוד מאוד גדול, כי ההערה הרוחנית, הייחודים שהיו בלילה ההוא נדדה של שנת המלך, היו כל כך גבוהים, כל כך עצומים, שאם היה התאמה שלמה בין השמש וללבנה, אז היה כבר, זה היה כבר ייחוד יותר מדי גבוה. זאת אומרת, הגאולה של פורים הייתה כבר גאולה שלמה, לכן זה נמנע הדבר הזה. וכאן אנחנו רואים עד כמה העניין של המצבים של השמש והירח הם כל כך קובעים בהנהגה ובמציאות שלנו. אז הכל זה, למעשה, לעניין של הראש חודש, הכל זה נקבע על פי מצבי, נקבע על פי מצבי הלבנה, השמש, הירח והלבנה וכדור הארץ. והעניין שהקדוש ברוך הוא אמר, הביאו אולי כפרה, מובא בספרים שזה, מהו הסוד הגדול? הסוד הגדול הוא, זה, קודם כל זה נמשך ממקום רוחני מאוד גבוה, כתוב בספרים הקדושים, העניין של הראש חודש נמשך מרדלה. זה מרשע דלא התיידע, זה בסוד השורש עולם האצילות. אבל מה הכוונה שזה הלכה למעשה? שברגע שאדם לא הצליח בעבודתו, או עם ישראל באופן, בכללות, או אדם באופן פרטי,
לא הצליח. כל העבודה זה למלות את הלבנה. זאת אומרת, להעיר את הלבנה מאור השכל. קרה מצב שאדם לא הצליח. אדם לא הצליח בזה. מה זה קרה מצב? קורה הרבה. שאנחנו לא מצליחים לעמוד בנקודה הזאת, ואז אנחנו לא מצליחים. זאת אומרת, אנחנו לא מצליחים בעבודתנו. ברגע שאנחנו לא מצליחים בעבודתנו, כביכול מתעורר אצל הקדוש ברוך הוא, כביכול, אנחנו אומרים זה כביכול, הכל בשורש, בהנהגה, כביכול מתעורר אצל הקדוש ברוך הוא, חרטה, אני הבאתי אותם למצב הזה, אני מיד הייתי את הלבנה, אני הבאתי אותם למצב הזה, ואז נמשך ההערה של הערה, מי רשע דלא התיידע, ומה היא עושה? היא מושיעה אותנו, אף פעם שאנחנו לא הצלחנו מצד עצמנו להושיע את עצמנו. זאת אומרת, אנחנו לא עשינו את עבודתנו, ואז מתעוררים רחמים מעל כל סדרי ההנהגה, כדי לגאול אותנו, כדי לעזור לנו להגיע לתיקון שלנו. למעשה, הדבר הזה, זה קרה גם בזמן יציאת מצרים, גם בזמן הניסים של פורים, אבל יכול להיות, אני אומר את זה על דרך האפשר, המשיח יגלה לנו את זה, יכול להיות שבדור שלנו, זה קורה יותר מאשר בכל הדורות. מדוע? כמו שאמרנו כמה פעמים, שהתהליך הכי עמוק והכי פנימי בעם ישראל באמת, זה התשובה. וזה, אין דבר יותר עוצמתי שקורה בעם ישראל כמו התשובה. מה, התקשורת זה סתם. איך רבי נתן קורא לזה? צפצופי ציפורים. דיבור שלא בא עם דעת, אז זה כמו ציפורים שמצפצפות. קדוש ברוך הוא נתן לציפורים דיבור וגם לאנשים בלי דעת. כל התקשורת זה צפצופי ציפורים. אין בזה שום דעת בכלל בדבר הזה. באמת התהליך האמיתי זה התשובה. ואם נסתכל על התשובה של הדור שלנו, אז אנחנו נראה שבעצם זה, הכל זה בחינת סיר חטאת לשם. הכל זה נמשך משם. כי מי בכלל התכוון לחזור בתשובה? מישהו יכול להגיד שהוא התכוון לחזור בתשובה? לכל אחד שיראה את הרגע שהתחיל להתעורר ויזכור מה הוא תכנן לעשות, הוא יראה איך זה 180 מעלות. זה בדיוק הוא רצה את הדברים הכי הפוכים בעולם. כמו שסיפר לי איזה יהודי, קצת מכירים אותו. הוא אומר, הייתי במטוס לאירופה לעשות את העסקה שיכול הייתי הופך להיות מהחבורה של הסוחרי סמים הכי גדולה באירופה. במטוס, החלטתי שאני חוזר בתשובה. אמרתי לו, מה עבר עליך שם במטוס? הוא אומר, לא יודע. הוא אומר, אני באתי לשאול אותך מה עבר עליך שם במטוס. באמת, על כל אחד יש את הבחינה הזאת. מאיפה זה נמשך? זה נמשך מהעניין של ראש חודש. שהקדוש ברוך הוא אומר, אם לא הצלחתם בעבודתכם, אני אושיע אתכם. ואז, באמת, הוא לא מושיע אותנו בשלמות כדי לתת לנו עבודה. אחר כך זה חוזר הבחירה והמאמץ כדי שיהיה לנו עבודה. אבל עצם הישועה היא נמשכת ממנו, ולכן זה נקרא ראש חודש. מה זה השורש של המילה חודש? כל העניין של ההתחדשות. כל העניין שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה מחדש? מה זה המילה חדש? חדש זה משהו חדש לגמרי. לא היה קודם לכן. כל ראש חודש בעצם נברא רחמים וסדר הנהגה חדש, חדש לגמרי. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שכל היסוד זה, שבאמת יש לנו עבודה בזה. מה העבודה שלנו בזה? שאנחנו מגיעים למצבים שאנחנו רואים שהכל סגור, ואנחנו לא רואים תקווה משום כיוון. לא, סגר עליו המדבר, מכל הכיוונים סגר עלינו המדבר, באותו רגע להתחבר עם המקום הזה שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל רגע ורגע את כל בראשית. בשנייה אחת הכל מתהפך לטובה. יש כזה מקום. באמת יש לנו עבודה בזה. מהי העבודה שלנו? מה אנחנו יכולים לעשות? הוא מחדש. מה אנחנו יכולים לעשות בזה? להאמין שיש כזה דבר. איך אדם ממשיך את מצד העבודה שלנו? איך אנחנו ממשיכים שאנחנו מאמינים שיש כזה דבר שהוא בכל רגע מחדש? אין שום טבע בעולם למעשה. זה שבירת כל הבחינה של הטבע, זה ברגע שאדם מאמין. כן, אני מכיר את עצמי, אני רואה את המצב, לא רואה פה שום תקווה. זהו, כמו זה, סגר עליהם המדבר, מכל הכיוונים, חיות רעות, ים סוער, המצרים מאחורנית, הכוונה, זה כל המניות שבעולם ביחד, סגרו עלינו מכל הכיוונים, והאדם רואה, זהו, אני חסר עונים, זהו, אני לא יכול להושיע את עצמי.
נכון? אתה לא יכול לשאת את עצמך. באותו רגע ברגע שאדם ייתן יחשוב, באותו רגע הוא חושב, אני לא יכול לשאת את עצמי, אני לא רואה מה, מאיפה זה יהיה, אבל אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מחדש את הבריאה, והוא יכול לשאת אותי בכל רגע ורגע. על ידי זה, רבי נתן כותב, על ידי זה ממשיך בעצם את הניסים, את הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה. זאת אומרת, אף על פי שבשורש זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, עם כל זה יש לנו עבודה בנקודה הזאת, והעבודה שלנו בנקודה הזאת זה להאמין שיש כזה דבר. ובאמת, באמת כמה ניסים אנחנו כל הזמן ראינו ורואים, ברוך השם, כל החיים שלנו זה באמת, זה ניסים, אבל צריך לדעת, יש כוח של היצר הרע להשכיח את זה. זה פלא, זה ממש פלא, שאדם רואה את הניסים, יכול להיות יום, יומיים אחרי זה, הוא דאג מאיזה עניין, הוא ראה ניסים מופלאים בדבר הזה, אחרי יומיים הוא שוב פעם דואג לדבר הזה. לפעמים זה אפילו הרבה יומיים, לפעמים זה אפילו לפני היומיים. הכוח שהיצרה משכיח מאיתנו את הדבר הזה, הוא מאוד מאוד חזק, ומה אנחנו, מה יש, איזה עבודה יש לנו בנקודה הזאת, זה כל הזמן לחשוב על זה. לחשוב או לדבר, או גם בשיחות חברים, או בתפילה, להגיד את זה. אני מאמין באמונה שלמה שכל רגע הקדוש ברוך הוא מחדש מעשה בראשית. כל רגע יכול להושיע אותי. יהיה רצון שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.